שלום לכולם. הערב זה ערב יום שישי, ערב שבת, ואני רוצה לספר לכם באיזה אופן אני מממש את הערכים היהודיים שלי, את המסורת. בראש ובראשונה מגיל 8 למדתי את הערכים סבא שלי זיכרונו לברכה, על שמו נקראתי דוד חסון, שהוא היה סמל בשבילי לאהבת לרעך כמוך. הוא עזר להמון המון המון אנשים, הוא היה עשיר, הוא עזר לא רק ליהודים, הוא עזר גם לגויים בבולגריה. אז ואהבת לרעך כמוך, זה בראש ובראשונה. אני רוצה להזכיר לכולם שביום כיפור, במידה ואתה לא עושה את ואהבת לרעך כמוך, לא נפתחות לך הדלתות בפני השם. דברים נוספים שהתפתחתי בחודשים האחרונים, התחלתי ללבוש ציצית ואני גאה. אני מרגיש שזה מגן עליי. אני מברך כל יום את הברכה של לבישת הציצית. כמו כן, בימי שישי, כאשר אנחנו אוכלים בבית, אני מברך את הברכות, את הקידוש, ברכות המזון וכדומה. אני מאוד מאוד אוהב את המסורת של העם היהודי. אני מתקשר מזה 3 שנים עם השכינה, באופן שהיא מוסרת לי מסרים בכל תחום. אני לא יכול לבקש ממנה, אבל כנראה שגם היא קוראת את מחשבותיי ונותנת לי את המסרים. בין אם זה עבור אדם שיש לי איתו אינטראקציה כדי להזהיר אותי, בין יבולע לי, או לתת לי אוקיי להמשיך להיות באינטראקציה איתו. בין אם זה מסרים באשר למשפחה שלי, על אופן ההתנהגות שלי, על ההתחזקות שלי. ואני מאוד מאוד אוהב את העם היהודי, את עם ישראל ואת התורה. אני דבק בעשרת הדיברות, ואני לא דבק בתרי"ג מצוות. אני גם לא מניח תפילין. לדעתי הנחת התפילין נכון להיום, כשאתה עושה אותה באופן שהרצועה מהודקת מאוד ליד, אתה יכול לקבל קריש דם, ואז זה בעצם בניגוד לתורה, כי זה בעצם סוג של התאבדות. אני בעתיד אני אפתח כלי שיולבש על היד, וכך ניתן יהיה להניח תפילין בלי לפגוע בעצמך. בשבת הפרשנות שלי זה באמת לא לעבוד, שזה בדיוק מה שהשבת נקבעה, לא לעבוד. אבל כמו כן נקבע שבשבת יש עונג שבת. אז עונג שבת בשבילי, לדוגמה, זה לראות סרט, לקרוא ספר, להיפגש עם חברים, לנסוע עם האוטו והמשפחה למכמורת, לחוף של קושי, ולהתענג. הנסיעה איננה מבחינתי עבודה. זו אולי עבודה של הרכב, היא לא עבודה שלי. בכל מקומות שנותנים אנרגיה, כמו חברת חשמל, חברת המים, עובדים בשבת אנשים שהם או שהם גויים או שהם לא שומרי שבת. אז אני לא חושב שאם אני מדליק את האור אני גורם לאיזשהו עוול לאיזשהו יהודי. זו הגישה שלי. ותשימו לב גם לארבעת המשפטים שמייחדים אותי,
מגדירים אותי, וזה מאוד מסתדר עם הכל. הראשון זה תשוקה לחיים, השני זה שמחת חיים, השלישי זה שמח בחלקי, והרבעי הכי חשוב מהכל, אני עטוף ועוטף את כל בני האדם בעולם בשמיכה הכי טובה שהיא ואהבת לרעך כמוך. אני ממליץ לאמץ את ארבעת המשפטים ותהיו מאושרים, והכי חשוב שתהיה לכם נתינה ללא תנאי, שכאשר אתם נותנים לאחר לא רק הוא נתרם, גם אתם נתרמים, וזה מאוד מסתדר עם פרשת השבוע שמדברת על אחד למען כולם וכולם למען אחד, וגם לגבי השבת. שבת שלום.